קסום לכולכם, מה קורה? אני קים ותודה שחזרתם לסרטון שלי. לפני שנתחיל, תרשמו לי בתגובות למטה כמה אחוזים יש לכם בסולנה. בסרטון של היום אני חוזרת אליכם עם עוד סרטון אוכל, והיום אני הולכת לעשות משהו שכבר לדעתי יותר משנה רציתי לעשות. היום אני הולכת לבשל ולהכין אוכל בעזרת הדבר הזה. הדבר הזה זה בעצם מטבח קטן שקניתי אותו בארצות הברית לפני משהו כמו שנה. הוא כבד בטירוף, ואני הולכת לבשל עליו היום ולאכול אוכל שהוא פיצקי טייני קטנצ'יק. אני מקווה שאני אצליח לאכול מספיק, ואני מקווה שאני בכלל אצליח לבשל על הדבר הזה. אז אני הולכת עכשיו לקנות נרות כדי שאני אוכל לשים בפנים, כדי שיהיה לי דרך לחמם. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים עוד סרטונים כאלה, תעשו לי לייק, ואם אתם חדשים בערוץ ואתם עוד לא רשומים עליי, אז זה בדיוק הזמן. אני קים ואני ממש אשמח אם תירשמו עליי, ובלי יותר מדי חפירות מיותרות, בואו נתחיל בסרטון. היי, חזרתי מהסופר עם האלה שלי, ואני הולכת עכשיו להכין לעצמי פיינקייק. אני הולכת להשתמש במתכון של אור שפיץ מהאינסטגרם. לא עשיתי אותו אף פעם, אבל אני יודעת שאור שפיץ היא מלכה, כל מה שהיא עושה זה זהב, אז אני הולכת לעשות את זה, אבל אני הולכת לעשות חצי מהכמות, שלדעתי זה די ניצא לי מלא, אבל בגלל שיש שתי ביצים אני לא יכולה לחלק חצי ביצה, כי זה לא יצא מדויק, בואו נודה בזה, ובאפייה הכל מדויק. אז בואו נלך להכין את הדברים. אגב, לא הראיתי לכם, יש לי שקית כזאת שיש פה כל מה שצריך לכלי בישול שהוא קטן, אבל הוא לא מאוד מאוד קטן, הוא משהו כמו רבע מגודל אמיתי או אפילו פחות. אנחנו הולכים להשתמש בזה כדי להכין הכל. ככה נראה המטבח כשהוא בנוי, ועכשיו צריך לפתוח את זה אם אני אצליח, ואני הולכת לשים עכשיו את הנרות בפנים ולחכות שזה יתחמם. אני פשוט אשים מלא, יש פה איזה 7 נרות, זה נראה לי מספיק, ועכשיו אנחנו נדליק את כולם. הדלקתי את כולם ועכשיו זה רגע האמת, אני הולכת לסגור את זה, יש פה גם ערובה כזה, ונחכה ונקווה שזה הולך להתחמם, כי אם לא אז אין לי ממש סרטון להיום. בואו נעשה רגע את הסרטון הזה. אם אתם לא עוקבים אחרי באינסטגרם, זה בדיוק הזמן. יש לי סוד לספר לכם, בימים הקרובים אני הולכת לעשות איזשהו אתגר איתכם באינסטגרם, שאני לא חושבת שמישהו עוד עשה, לדעתי אני, אולי אני טועה, אולי מישהו כבר עשה אבל אני לא ראיתי. anyway, לכו תעקבו באינסטגרם וזהו, בואו נחזור לסרטון. והנה ארוחת בוקר הקטנה שלי, כך אתם רואים, זה ממש קטן. אז יש לי פה פנקקים, ערימת פנקקים, וצנצנת כזאת פיצקית עם מים. אני חושבת שאני אשאר רעבה, אבל לא נורא. מה לא עושים בשביל הסרטון? ביקשתם שאני אהפוך את הסרטונים האלה לא סתם סרטונים, אלא ממש ולוגים, אז אני עכשיו רוצה לספר לכם שאני הולכת לקלח את כל המברשות שלי. לא עשיתי את זה הרבה יותר מדי זמן, זה קצת הולך להיות מגעיל, אבל לא נורא. אגב, תרשמו לי בתגובות מה המברשות שאתם הכי אוהבים. אני הכי אוהבת את המברשות של אשלי, ממש ממש טובות, ולפני משהו כמו 3 חודשים שלחו לי את המברשות של מיס תומי וניקיילה נראה לי, ואני ממש התאהבתי בהם, הם ממש ממש טובים. הם לא שילמו לי או משהו אגב, כאילו הם שלחו לי את זה נטו כדי לנסות, ואני ממש ממש התאהבתי בהם, הפתעתי. ושעתיים יותר מאוחר הם כולם מקולחים ויפים, ועכשיו רק צריך לתת להם זמן להתייבש. והגיע הזמן לארוחת צהריים, אז אני הולכת להכין לעצמי שניצל וצ'יטנטנים קטנטנים, זה הולך להיות ממש ממש מצחיק ונחמד, אז יאללה בואו תכינו את זה איתי. הסכין הזאת לא חותכת! זה לא חותך! טוב, נראה לי אני אעבור לסכין רגיל, כי זה פשוט לא חותך ואני לא אסיים עם זה היום. ועכשיו אני עוברת לעוף, אני אעשה לעצמי שניצלים כאלה, אז בואו נעשה את זה. יש לי את המרכיבים, פה יש לי את החתיכות שניצל, יש לי פה ביצה, ויש לי פה פירורי לחם, ופה יש לי את המחבת עם השמן הקטנים. והשניצל מוכן, נוציא את זה ונעבור לצ'יפס. והצ'יפס מוכן, זה לקח הרבה יותר מדי זמן. פה יש את שאר הצ'יפסים, כי לא יכולתי לשים את הכל בבת אחת, ועכשיו אני הולכת להוציא את זה עם זה. אין לי עוד צלחת קטנה אחרת, אז אני לוקחת את זאת. אגב, זו צלחת כזאת של טי, של תה, כאילו ששמים על זה עוגיות כזה. ואני הולכת לשים לעצמי קולה עם המייסן ג'אר. אני רק רוצה להראות לכם, זה שניצל בגודל מלא, זה שניצל בגודל לא מלא. איזה חמוד. ארוחה שלי מוכנה.
בתיאבון! ועכשיו אני הולכת להכין לעצמי את הקינוח, כי כמו שאתם יודעים, אני תמיד אוכלת קינוח אחרי ארוחת צהריים, והיום זה הולך להיות דונאט. יצאתי מתכון לטייני דונאט, אז אני הולכת להכין את זה. ותאכלו לי בהצלחה! הדונאטס שלי מוכן, זה נראה כל כך רע, אבל בקושי הצלחתי להתמודד איתם, כי הם גם היו נורא נורא דביקים וגם הם נורא קטנים, אבל בואו נקווה שזה טעים. זה נראה לי אחלה סנק, בואו נראה. היי טעים, ממש ממש טעים לי. אמנם זה לא דונאט, אבל זה סופגניה. היי טעים, אומייגוד. אני אשאיר לכם את הקישור של המתכון לזה, תנסו להכין את זה, כי זה מה זה טעים, מה זה טוב. זה גם מה זה כיף לאכול את זה שזה כל כך קטן, מה זה? אני נראה לי אמת סרטון הזה כל יום. מה קורה? אני מלאת אנרגיות עכשיו, וחשבתי על דרך לעשות את עצמי יותר מלאת אנרגיות. אני הולכת לאכול מיני מרשמלו. יש משהו במרשמלו שכשאוכלים אותו קטן הוא יותר טעים. אבל תדאגו, עוד מעט אני אסע לארצות הברית ואז יש שם מרשמלו ענקים בגודל של הראש שלי וזה יותר טעים. אז אני הולכת עכשיו לאכול את המרשמלו הזה. אל תדאגו, אני לא אוכל את כל השקית. אם אני אוכל את כל השקית אני כנראה לא ישן שבוע ויהיה לי סכרת, ואז אתם לא תראו אותי יותר כי כנראה אני גם אמות. לא משנה, אני הולכת עכשיו לאכול את זה. איזה חמוד קטנצ'י. הבעיה במיני שאוכלים יותר. הלו. מה קורה? אז החלטנו לוותר על ארוחת ערב, כי אכלנו ארוחת צהריים די מאוחר. קמנו היום ממש מאוחר, איזה כיף זה. אני לא קמתי מאוחר כבר מיליון שנה. כן, אני קמתי היום. מתי זה היה? 10:30? כן. 11? אני אף לא קמה בשעות האלה. קיצר, אז החלטנו לוותר על ארוחת ערב, אבל על סנאק אנחנו לעולם לא נוותר. אז אנחנו מצאנו את השטות הזאת, שזה גם בלי גלוטן וזה גם כאילו כמו עוגות כאלה קטנות אישיות, שזה מושלם בשביל היום המיני שלי, כי זה פשוט עוגה שהיא מיני. אז אני הולכת לאכול את זה, ואנחנו הולכים לראות, מה אנחנו הולכים לראות? עכשיו תשלימו אותי, אנחנו הולכים לראות סרט. מפתיע. אז אנחנו הולכים לראות ליון קינג, אנחנו רואים את המקורי, חולים על סרטי דיסני, חולים על זה, נכון שאל? חולים. אז יש לנו תמיד מנהג, לפני שאנחנו רואים את הסרט הלייב אקשן, אנחנו נראה קודם את הסרט המקורי. כאילו לא ראינו אותו כל אחד מאיתנו 4,000 פעם. ניי, אבל אנחנו הולכים לראות את זה ולאכול את העוגות הקטנות. תראו, איזה קטן וחמוד זה. זה פשוט קטן ומתוקי. וזהו חברים, זה היה כל הסרטון, אני ממש מקווה שנהנתם. אם אהבתם, אל תשכחו לתת לי לייק ענק. אם אתם עוד לא רשומים, אז לכו עכשיו להירשם. וזהו, אני אוהבת אתכם המון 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 המון, וניפגש בסרטון הבא. ביי!